פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת יתרו שנת תשע"ה, עוסקת הפרשה במרכזה במעמד הר סיני. נצטווינו בתורה לזכור את מעמד הר סיני. אומרת התורה בפרשת ואתחנן, הוא אחד מתוך ששת הזכירות שאומרים בכל יום, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. זה הציווי שנצטווינו בפרשת ואתחנן, והרמב"ן שם בפרשת ואתחנן כותב שאדם שלא זוכר בכל יום את מעמד הר סיני עובר בלא תעשה. אומר הרמב"ן, אבל הכתוב הזה לפי דעתי הוא מצווה בלא תעשה, הזהיר בה מאוד, כי כאשר אמר שניזהר בכל המצוות ונשמור החוקים והמשפטים לעשותם, חזר ואמר, רק אני מזהירך מאוד להישמר ולשמור עצמך מאוד, מאז לזכור מאין באו אליך המצוות, שלא תשכח מעמד הר סיני מכל הדברים אשר ראו עיניך, הקולות והלפידים ואת כבודו ואת גודלו ודבריו אשר שמעת שם מתוך האש, ותודיע כל הדברים אשר ראו עיניך במעמד הנכבד ההוא לבניך ולבני בניך עד עולם. ופירש הטעם כי השם עשה המעמד ההוא כדי שתלמדו לאירה אותו כל הימים, ואת בניהם תלמדון לדורות עולם. אם כן עשו אתם ככה ואל תשכחו אותו. מסכם הרמב"ן ואומר, והנה קודם שיזכיר הדיברות שנאמרו שם, הזהיר במצווה בלא תעשה, שלא נשכח דבר מן המעמד ההוא ולא נסירהו מליבנו לעולם. נצטווינו לזכור את המעמד הזה, נצטווינו שלא לשכוח את המעמד הזה, ולא נסיר אותו מליבנו לעולם. הרמב״ם לא מונה את זה במניין המצוות. הרמב״ם במניין המצוות היה צריך למנות או בעשה או בלא תעשה, הוא לא מונה לא בעשה ולא תעשה, וכבר שואלים שם המפרשים, ובראשם המגילת אסתר שם בספר המצוות, למה הרמב״ם לא מנה את זה בספר המצוות. הרמב״ם באיגרת תימן כותב הרמב״ם, וזכרו מעמד הר סיני אשר ציוונו השם לזוכרו תמיד, והזהירנו מלשוכחו, וציוונו להודיע אותו לבנינו עד שיגדלו על ידיעתו, והוא אומרו יתעלה, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. וראוי לכם אחינו, כותב הרמב״ם ליהודי תימן, שתגדלו בניכם על דימוי המראה הגדול ההוא. אומר הרמב״ם, צריכים לגדל את הילדים שלנו על המראה הזה של מעמד הר סיני, ותספרו בכל קיבוץ, בכל מקום תספרו על המראה, על המעמד הזה, גדלותו וכבודו שהוא כותב הדת והטענה המביאה לאמת, והגדילו הוא הגדלה עצומה כמו שגידלו השם יתברך. תרממו את המעמד הזה כמו שהקדוש ברוך הוא רומד את המעמד הזה. מה הוא אמר? כי שאלה לימים ראשונים השמע עם כל אלוקים מדבר מתוך האש, כאשר שמעת אתה ויחי, ואומנם נגלה עליהם, הוא נגלה בקולות וברקים והר סיני ישן כולו, כדי שתתחזקו בעת כל ניסיון שינסה אתכם בו מהיום ואילך, ולא תמותו, הכוונה לא תתמוטטו ולא תחטאו. עד כאן דברי הרמב״ם. אדם שהרמב״ם לא מונה את זה בספר המצוות, אבל הרמב״ם מדבר על חשיבות המעמד הזה, ושהרמב״ם אומר, וציוונו הקדוש ברוך הוא לזוכרו תמיד, והזהירנו מלשוכחו. הרמב״ם כותב, אנחנו מצווים לזכור אותו ולא לשכוח. אם כל זה שהרמב״ם כותב את זה באיגרת תימן, הוא לא מונה את זה במניין המצוות. המגן אברהם כותב שכתוב במפרשים שאדם צריך לכוון בכל יום את העניין של מעמד הר סיני, ובשעה שאומר ובנו בחרת יזכור מתן תורה, ושיאמר וקרבתנו מלכנו יזכור מעמד הר סיני. הטור
באור החיים סימן מ"ז, כותב שאדם צריך לכוון את זה בברכת התורה, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, יזכור בברכתו על מעמד הר סיני, איך בחר בנו מכל העמים וקרבנו לפני הר סיני והשמיענו דבריו מתוך האש, ונתן לנו את תורתו הקדושה שהיא בית חיינו, כלי חמדתו שהיה משתעשע בו בכל יום. פירוש הדבר, אם זוכרים את זה בברכת התורה או בקרבתנו מכן לו שמך הגדול סלע באמת באהבה, תמיד לזכור את מעמד הר סיני. אחר התפילה, מי שאומר את ששת הסחירות לבני עדות אשכנז או עשר הסחירות לבני עדות ספרד, גם אנחנו מזכירים את מעמד הר סיני. אנחנו היינו היום רוצים לעמוד על נקודה במעמד הר סיני, ובעזרת השם קצת להעמיק בה. בראש ובראשונה היינו רוצים לחזור ולעמוד על המעלה הרוחנית שעם ישראל הגיע במעמד הר סיני. כתוב במפרשים שעם ישראל הגיע במעמד הר סיני לפסגה של מלאכי השרת. המעמד הרוחני שעם ישראל הגיע אליו, אני אמרתי אלוקים אתם ובני עליון כולכם. עם ישראל הגיע והתרומם לרמה של מלאכים. לא רק שהוא התרומם לדרגה של מלאכים, אומרים חז"ל, כותב הספר אור גדליה של הגאון רבי גדליה שור, הזכרנו את זה כבר כמה פעמים, שבשעה שעם ישראל התכונן למעמד הר סיני, רומם אותם הקדוש ברוך הוא בפעולות מסוימות להתרומם לדרגת מלאך. למה? כי אם הקדוש ברוך הוא יורד על ההר ועם ישראל צריך לראות אותו, אין מציאות שאדם בן תמותה יראה אותו ולא ימות. למה? כי כתוב בפסוק, כי לא יראני האדם וחי. לא יראני האדם וחי, אין אפשרות לאדם לראות את הקדוש ברוך הוא ולהישאר בחיים. אז מה הדרך? הדרך היא לרומם אותנו לדרגה של מלאכים. איך ירומם אותנו לדרגה של מלאכים? הוא ינתק אותנו משלושה דברים שאנחנו דומים לבהמות, ויהפוך אותנו בשישה למלאכים. זה גמרא במסכת חגיגה, אומרת הגמרא, בשלושה אנחנו דומים למלאכים, ובשלושה אנחנו דומים לבני אדם. בשלושה כמלאכים, הולכים בקומה זקופה כמלאכים, יש לנו דעת כמלאכי השרת, ומספרים בלשון הקודש כמלאכי השרת. בשלושה דברים אנחנו דדמים למלאכים, ובשלושה דברים אנחנו דומים לבהמות. אומרים חז"ל, אוכלים ושותים כבהמה, מוציאים ראי כבהמה, ופרים ורבים כבהמה. בשלושה דברים אנחנו דומים לבהמות. ולכן, כדי לראות את הקדוש ברוך הוא, צריכים להתנתק משלושת הדברים שבהם אנחנו נדמים לבהמה, ואז נהפוך להיות בשישה כמלאכים. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? החל מתתבב בחודש אייר, פסק האוכל שנוציאו עם ישראל ממצרים. הרם ישראל יצא ממצרים, הוציא אותם מזון לסמך א' סעודות. אם יצאו ביום תתבב בחודש ניסן, אז בתתבב בייר פסק הלחם. באותו יום התחיל לרדת מן. המן, אומרת הגמרא במסכת יומה, לחם אבירים אכל איש, זה אוכל של מלאכי השרת אוכלים אותו. האוכל הזה הוא אוכל רוחני, זה לא אוכל גשמי, זה אוכל רוחני, והאוכל הרוחני הזה נתן לעם ישראל להגיע ולהתרומם לדרגה של מלאכים. מה יש באוכל הזה? אוכל שנספג בתוך האיברים. הראיה שזה אוכל רוחני, כי זה נספג בתוך אברי האדם. אם זה נספג בתוך אברי האדם, אז אין לו פסולת, אומרת הגמרא. ולכן עם ישראל שרצה להתלונן על הלחם הזה, מה הם אמרו? קצנו בלחם הקלוקל, אומר שם רש"י במקום, עתיד המן הזה שיתפח במהנו יום אחד. אז האוכל הזה הוא אוכל רוחני שמלאכי השרת ניזונים ממנו, והיות ומלאכי השרת ניזונים ממנו, אז עם ישראל קיבל עוד שתי תכונות של מלאכי השרת. א', כבר לא אוכלים ושותים כבהמה, כי אוכלים אוכל של מלאכי השרת, והשלב הבא, גם לא מוציאים ראי כבהמה, כי מי שאכל מן לא היה לו פסולת. אז אם לא היה לו פסולת, אז הוא היה בשני מדרגות נוספת דומה למלאך. הדבר האחרון הוא פרים ורבים כבהמה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר לנו שלושה ימים לפני מעמד הר סיני, אל תיגשו אל אישה. וברגע שנהגו בפרישות, אז בשלושת הדברים האלה, שדומים לבהמה, הפכנו דומים למלאכים. באותו רגע שהגענו לדרגה של מלאכים, יכלנו לראות את הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני. אלה הדברים שאומר הספר אור גדליה. השפת אמת, בפרשת השבוע שלנו, פרשת יתרו, שנת תרמ,
באותו דבר מופיע בשפת אמת פרשת פנחס תף רי סמך, הוא עומד על המעמד שנקרא דבר ראשון מעמד הר סיני. למה הוא נקרא בשם מעמד הר סיני? זה לא רק בגלל שעמדו, כולם אומרים שמה מעמד הר סיני כי עמדו שמה. מעמד יכול להיקרא גם מעמד כשיושבים, נקרא בשם מעמד. מעמד הר סיני הוא שם דגש על עניין העמידה בהר סיני. למה? אנחנו כולנו יודעים שמעמד הר סיני נקרא יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. היום הזה הוא נקרא יום של עמידה, יום שעמדת לפני השם אלוקיך בחורב. מה המעלה הגדולה ביום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב? אומר השפת אמת, יש פסוק שמופיע בנביא בספר זכריה, קוראים אותו בהפטרת פרשת בהעלותך. אומר הנביא, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. מי זה העומדים? אלה מלאכי השרת שנקראו בשם עומדים. למלאכי השרת קוראים עומדים כי מלאך לא מתקדם. מלאך מקבל תפקיד, זה התפקיד שלו, אין לו התקדמות, הוא לא משודרג. האדם כל הזמן נקרא בשם הולך, כי הולך האדם אל בית עולמו. האדם נקרא בשם הולך, הוא כל הזמן מתקדם מבחינה רוחנית. מלאך הוא עומד, מה שיש לו את התפקיד, זה התפקיד שלו. ולכן אומר הנביא, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. אם ככה אומר השפת אמת, יום מעמד הר סיני נקרא בשם עמידה, יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך. למה זה נקרא בשם עמידה? לפי שבאותו יום אומר השפת אמת, עם ישראל הגיע לדרגה של מלאך, ומלאך נקרא בשם עומד, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. לכן במעמד הר סיני, כשעם ישראל התרומם לדרגה של מלאכים, הפכנו להיות עומדים, ולכן זה נקרא יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. השפת אמת חוזר על הדברים גם בפרשת פנחס, כשהוא מדבר על עולה תמיד העשויה בהר סיני, והוא בא להסביר מה הקשר בין עולה תמיד לבין העשויה בהר סיני, כותב שם את הדברים האלה. כי האדם מהלך, שבכל שנותיו הולך ממדרגה למדרגה, עד שבא אל השורש, ואז נקרא בשם עומד, כמו מלאך שעומד במדרגה המיוחדת לו. ובסיני כתיב ויעמדו, וכן כתוב יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. פירוש הדבר שעם ישראל התרומם למדרגה של מלאכים במעמד הר סיני. עם אלה הדברים אני רוצה לחזור ליסוד שדיברנו עליו בסוף השיעור בשבוע שעבר. למי שעוד זוכר, הסברנו שהמעמד יציאת מצרים היה מחולק לשני חלקים. היה החלק הראשון ביום תתווה בחודש ניסן, אז יצאו בני ישראל ממצרים. ביום חף א' בחודש ניסן יצאו מצרים מתוך בני ישראל. היה החלק של פדיון הנפש, המשבר הנפשי של עם ישראל במצרים, הפגיעה בנפש תוקן בקריאת ים סוף. ושם הסברנו, למי שזוכר, הסברנו שכל, היו כמה וכמה יהודים שהיה להם פצעים לא רק בגוף, פשוט חתכו להם איברים. הם היו גדמים והיו קטמים והיו סומים, כל מיני מחלות שעברו על עם ישראל, שהמצרים עשו להם, והסברנו שהאדם שהוא פצוע בנפש שלו, אפשרות לשקם את זה, זה רק כשהוא רואה את הנקמה, כמו שלעשות נקמה בגויים תוכחות בלאומים, שכל יהודי לקח את הכלב שלו ואמר לכלב שלו, היד הזאת שהכניסה את הבן שלי לתוך הקיר, תחתוך אותה, הרגל הזאת שנתנה לי ביתה, תקרא אותה, וככה עם ישראל תיקן את הפגיעה הנפשית שהמצרים פגעו בהם. זה דיברנו בשבוע שעבר. אני רוצה לקרוא רש"י בפרשת השבוע. רש"י כותב במעמד הר סיני. אני מקריא רש"י פרק ח' פסוק ט"ו. וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת כל השופר ואת ההר השן, וירא העם וינועו ויעמדו מרחוק. אומר רש"י בשם המחילתא, וירא העם מלמד שלא היה בהם סומה אחד. מה? וירא העם מלמד שלא היה בהם סומה אחד. אף אחד לא היה עיוור. הלאה אומר המדרש, ומניין שלא היה בהם אילם? אומר המדרש שנאמר ויענו כל העם יחדיו. אם ענו אז אף אחד לא היה אילם. ומניין שלא היה בהם חרש? תלמוד לומר נעשה ונשמע. אז הם אלה חרשים לא היו, אילמים לא היו ועיוורים לא היו. כך כותב רש"י. המחילתא עצמה ממשיכה בעוד כמה וכמה דברים שמשום מה רש"י לא כותב אותם. רש"י חתך את המחילתא כאן ולא התקדם איתה. אני חושב שמה שרש"י רצה להתעכב
זה בעניין של שלושה דברים שקשורים לתורה. גדמים, קטעים, זה לא דברים שקשורים לתורה. הדברים שקשורים לתורה זה ראייה, שמיעה ודיבור. אז זה שם רש"י את הדגש. מעמד הר סיני, החשוב הוא שיראו את הדברי תורה, שישמעו את הדברי תורה ויוכלו לדבר דברי תורה. זה העיקר, כך אני חושב. אבל המדרש עצמו, גם בילקוט שמעוני, באות שין, בפרשת השבוע, ואותו דבר מופיע גם במדבר הבא, פרשת נשוא, פרשה זין עוד א', שם המדרש מרחיב את זה הרבה יותר. אני רוצה להקריא לכם, מי שירצה יעיין בילקוט שמעוני, אבל אנחנו רוצים להקריא מדרש רבה, פרשת נשוא, פרשה זין עוד א'. בשעה שיצאו ישראל ממצרים, היו רובן בעלי מומין. עם ישראל יצא ממצרים, רוב היוצאים ממצרים היו נכים. כך אומר המדרש. אומר המדרש, למה? לפי שהיו יגעים בטיט ובלבנים, ועולים לראש הבניין, ומישהו בונה, על ידי שהוא עולה לראש הדימוסין, נופלת עליו האבן מלמעלה. אם נופלת אבן מלמעלה, ואין אמצעי בטיחות נאותים, אז מה קורה? אז הפועלים שנמצאים למטה, או שזה נופל להם על הראש ואין בן אדם, ואם לא נופל להם על הראש, אז נופל על היד, אז נקטע את היד, או נופל על הרגל ונקטע את הרגל. ממשיך המדרש ואומר, או שהיה עוסק בטיט, אחד היה מתעסק בטיט, ונכנס בעיניו, והוא נעשה סומה, והיו בעלי מומין, רובם של עם ישראל שיצאו ממצרים, אומר המדרש, היו נכים. מה? שמר עליהם, מה זאת אומרת? שמר עליהם וניהו נכים. כל הנכים שנמצאים היום, כשהם לא שומר עליהם. שמר עליהם? שומר עליהם והם נכים. מה הקשר בין אחד לשני? השמירה של הקדוש ברוך הוא היא שמירה, ומי שצריך להיות נכה, נהיה נכה, אין מה לעשות. ממשיך המדרש ואומר, כיוון שבאו להר סיני, אמר האלוקים, כך היא כבודה של תורה, שאתן אותה לדור של בעלי מומין. זה כבוד התורה, שמקבלי התורה כולם חוסרי איברים, אחד בלי יד, אחד בלי רגל, אחד בלי עין, אחד בלי אוזן, זה כבוד התורה. אלא מה אומר הקדוש ברוך הוא? אמתין עד שיעמדו אחרים, אני אחכה עד שכל הדור הזה ימות, כל הדור הזה שקבלי התורה, שיצא ממצרים, כולם נכים, נחכה שהם ימותו, יעברו 100 שנה, ואז יוולדו להם ילדים, הילדים כולם בעזרת השם יהיו בריאים בגופם ובנפשם, ולהם אני אתן את התורה. אמר הקדוש ברוך הוא, מה עכשיו? הוצאתי אותה במצרים, אני חכה עכשיו 100 שנה? מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר למלאכים שירדו אצל ישראל וירפו אותם. אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, בבקשה תרדו למטה ותרפו את עם ישראל. מניין? שלא היה בהם חיגרין. מאיפה אנחנו יודעים שלא היו קטועי רגליים? שנאמר והתייצבו בתחתית ההר. אם כתוב והתייצבו, סימן שהם עמדו. מניין שלא היו בהם גדמין, אנשים שהיו קטועי ידיים, שנאמר כל אשר דיבר השם נעשה, אם אתה עושה, במה אתה עושה את זה? בידיים. חרשין, שנאמר נעשה ונשמע. סומין, שנאמר רואים את הקולות. אילמים, ויענו כל העם יחדיו ויאמרו נעשה ונשמע. ועוד, אומר המדרש, ונאמר כל המחלה אשר שמתי במצרים, לא אשים עליך כי אני השם רופאך, כך קראנו פרשת שבוע שעבר, אז עם אלה כולם נתרפו מהמומים שלהם. זה ודאי, שפשוטם של דברים, שברגע שעם ישראל הגיע למצב שהם בעלי מומין, מבחינה חזותית, זה לא יפה שמעמד הר סיני יינתן שכולם בעלי מומין. אבל אנחנו רוצים להבין מה עומק הדבר, מבחינה הרוחנית שבדבר, שתורה לא יכולה להינתן לבעלי מומין. האם בעל מום יש לו חיסרון בקבלת התורה, או שהפשט הוא לא? בעניין של מעמד הר סיני, שם היה חשוב שכולם יהיו מתוקנים באבריהם. אז בוא בעזרת השם נתחיל לבאר את הדברים אחת לאחת עד שנמצא פשט נפלא בהבנת כל העניין הזה שתיקון האיברים של כל עם ישראל לפני מעמד הר סיני, ובזה גם יהיה לנו ביור נפלא מה פירוש הדבר, ויחן שם ישראל כנגד ההר כאיש אחד בלב אחד, כי לכאורה כל אחד מבין שאם אחד נכה ואחד לא נכה לא יכול להיות כאיש אחד בלב אחד, כי אדם שהוא נכה, שרואה שמישהו עומד שם, לא ייתכן מצב שזה שהוא יהיה עם השני כאיש אחד בלב אחד. איש אחד בלב אחד צריך להיות שכולם יהיו שלמים בכל האיברים שלהם, כי זה חלק מההכנה לקראת מתן תורה, ואנחנו רוצים בעזרת השם קצת להרחיב בדברים. במעמד הר סיני, שמענו מפי הקדוש ברוך הוא שתי דיברות.
שתי הדיברות נאמרו כאחת, כמו שנאמר בפסוק, אחד דיבר אלוקים, שתיים זו שמעתי. מעמד הר סיני, שמענו מפי הבורא יתברך, אנוכי ולא יהיה לך. את שאר הדיברות, משה רבינו אמר. איך זה נעשה? על זה יש מחלוקות, אם הקדוש ברוך הוא אמר את כל עשר דיברות בבת אחת, ושתיים הוא ביאר, או שהוא אמר רק שתיים, ואז אמרו ישראל למשה רבינו, דבר אתה עמנו ונשמע, אבל ידבר עמנו אלוקים פנמות, דעות רבות בחזל סביב העניין הזה, בכל אופן שתי דיברות ודאי שמענו מפי הקדוש ברוך הוא, וחזל סומכים את זה על הפסוק, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, תורה גימטריה תרי"א ציווה לנו משה, ושני דיברות נוספות שמענו מפי הגבורה. אז 611 שמות מצוות שמענו מפי משה רבינו, ושתי מצוות שמענו מפי הבורא יתברך. מיד לאחר מכן, בסוף פרשת משפטים, אומרת התורה, ויאמר השם אל משה, עלה אליי ההרה, והיה שם, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה, אשר כתבתי לאורותם. הקדוש ברוך אומר למשה רבינו, תעלה למעלה, אני רוצה לתת לך את הלוחות. אומר רש"י, אשר כתבתי לאורותם, כל 613 מצוות בכלל עשרת הדיברות. אומר רש"י, בתוך עשרת הדיברות כלולים כל התרי"ג מצוות. ורבנו סעדיה פירש בעזרות שיסד לכל דיבור ודיבור מצוות התלויות בו. רבנו סעדיה הגאון, אומר רש"י, חיבר לכל אחד מעשרת הדיברות את המצוות התלויות בו. אנחנו, אין לנו היום את מה שכתב רבנו סעדיה, לא שראיתי שיש, אבל דבר אחד שכן ראיתי ועדיין לא הספקתי לבדוק את זה עד הסוף, ישנו ספר של רבנו בחיי נקרא בשם קד הקמח. בקד הקמח באות שין לוקח רבנו בחיי, גם הוא מרבותינו הראשונים, לוקח את כל הדיברות וסובב כל דיברה עם כל המצוות התלויות בה. לא ספרתי כל אחד, אם יש בסך הכל 613 או 603 יותר נכון, כי זה עשרת הדיברות פלוס 603, אבל הוא תוחם בעוד שין חג השבועות, הוא תוחם שמה את כל הדיברות סביב כל המצוות הסובבות, כל אחת ואחת מהדיברות. בספר שנקרא לקט שיחות מוסר של רב אייזיק שר, הוא כותב שמה שבסוף הפרשה כתובים לנו שלוש מצוות שבנקל אתה מתבונן במצוות האלה, אתה מיד יכול לחבר אותם לעשרת הדיברות. מה אומרת התורה? הציווי הראשון, לא תעשו ניתי אלוהי חסב ואלוהי זהב, לא תעשו לכם. לאיזה דיברה אתה משייך את זה? מיד שאתה קורא את זה, אתה מדייך את זה לדיברה שלא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מה הדיברה הבאה? אומרת התורה, הדיברה הבאה, אסור לבנות את המזבח עם ברזל. לא תבנה אתן גזית, כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. אומר רש"י, אינו בדין שיונף המקצר על המעריך. תיקח את החרב שמקצרת חיי אדם, ותשים אותה על המזבח שמעריכה חיי אדם. לאיזה דיברה זה שייך? כל אחד יודע לשייך את זה ללא תרצח. אומר רבי זיקשר, מה הציווי הבא? אומרת התורה, ולא תעלה במעלות על מזבחי. אל תעלה על המזבח עם מדרגות, אלא תעשה בו כבש. למה? אשר לא תגלה ערוותך עליו, אף על פי שאין בזה גילוי ערווה, אבל קרוב הוא לגילוי ערווה, אומר רש"י. לכהנים יש מכנסיים, אבל קרוב הוא לגילוי ערווה. לאיזה דיברה זה שייך? זה לא תנף. אומר רבי זיקשר, ובכל מצווה שאנחנו קוראים בתורה, אם אתה קורא השבת אבדה, או אתה שואט עם כסף תלווה את עמי, כל מצווה שאתה קורא בתורה, התפקיד שלך לקחת את המצווה, ושאתה קורא אותה, לנסות לשייך אותה לעשרת הדיברות. האם זה שייך לאנוכי, האם זה שייך ללא תחמוד, האם זה שייך לזכור את יום השבת, אתה צריך לקחת ולשייך אותה לאותה מצווה. אומר רבי זיקשר, מי שעושה את זה, מקיים את הציווי לא לשכוח את מעמד הר סיני. בזה שאדם לומד דבר מסוים, אומר רגע, מצוות מזוזה, אתה בא מנשק את המזוזה בבוקר, המצוות המזוזה למה שייכת? לאיזה דיברה מעשרת הדיברות? ברגע שבן אדם חושב לשייך את המצווה, מה הוא מקיים בזה? הוא מקיים את מה שהתורה כותבת פרשת ואתחנן, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך. כי באותו רגע שאתה זוכר לשייך את זה למעמד הר סיני ולשייך את זה לעשרת הדיברות, אתה זוכר את מעמד הר סיני. טוב, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נלך עוד שלב אחד. רש"י הקדוש בפרשת נשא מדבר על 12 קורבנות הנשיאים. 12 קורבנות הנשיאים, לכל נשיא יש את הקורבן שלו. והתורה חוזרת על 12 קורבנות הנשיאים ומקדישה לזה 90 פסוקים.
90 פסוקים, אף על פי שהקורבנות אחידים, לכולם יש אותם קורבנות, אין לאחד קורבן שונה מהשני. אז למה התורה חוזרת על זה 12 פעמים? היא יכלה להביא את הקורבן הראשון, הקריב אותו נשיא יהודה, הקריב אותו נחשון בן עמינדב, התורה תביא את הקורבן שלו, וטוב, וכן הקריבו כולם. לא, התורה כותבת ביום הראשון הקריב נחשון בן עמינדב, ביום השני הקריב נשיא יששכר, נתנאל בן צוער, וככה התורה ממשיכה 12 ימים, 90 פסוקים, התורה מקיפה את כל הימים האלה. למה? אומר המדרש בפרשת נשוא, ולפי שכל אחד ואחד מהנשיאים, בשעת הקרבת הקורבן, הייתה דעתו נתונה במחשבה אחרת ממחשבתו של חברו. כל אחד בשעה שהביא את הקורבן, אין המחשבה של נחשון בן עמינדב, בכלל לא דומה לנתנאל בן צוער. כל אחד חשב אחרת. רש"י הקדוש מתמקד בקורבנו של נתנאל בן צוער, ומביא את דברי המדרש רבה, פרשה י"ג, אות ט"ז, שם המדרש דן לגבי קורבנו של נשיא יששכר, יששכר הוא עמוד התורה, יששכר חמור גרם, הוא לוקח את הקורבן של נשיא יששכר, ופורט אותו לפרטים כיצד כל הקורבן שלו קשור למעמד הר סיני. אז בואו ניקח את הקורבן של נשיא יששכר ונפרוט אותו למעמד הר סיני. קורבנו כערת כסף אחת, אומרת התורה, קורבנו, הקורבן שלו כערת כסף אחת, אומר רש"י, כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת, כף אחת כנגד התורה שניתנה מידו של הקדוש ברוך הוא לידו של משה, זה כף. עשרה זהב כנגד עשרת הדיברות, מלאה קטורת תרי"ג מצוות, שכן קטורת בגימטריה תרי"ג. איך קטורת בגימטריה תרי"ג? כל אחד שקורא את זה אומר, איך זה מסתדר לך? אם אתה מחבר את השין, אם אתה מחבר את הרש ביחד עם הקוף, יש לך כבר 600. אם אתה שם בזה את הקוף, יש לך כבר 700. אם אתה שם את הטט, יש לך כבר 709. איך הגעת פה לתרי"ג מצוות? תרי"ג זה 613, לא 709. אומר רש"י, ובלבד שתחליף את הקוף של הקטורת בדלת. במקום קטורת תקטע דטורת, זה במקומו. איך דטורת, איך זה בא במקומו? כי בעת בש גר דק, אם אתה לוקח את החיבור של א' כנגד ת' וב' כנגד ש' וג' כנגד ר' וד' כנגד קוף, תמיר את הקוף בדלת. אם אתה ממיר את הקוף בדלת, כתוב דטורת, דטורת זה 613, ת' ור' זה 600, ת' זה 9 זה 609, תוסיף לידו ד' זה 613. כך כותב רש"י, מקורו בדברי המדרש. פר אחד כנגד אברהם, איל אחד כנגד יצחק, כבש אחד כנגד יעקב, שעיר עזים לכפר על מעשה מכירת יוסף. ולזבח השלמים בקר שניים, מה כיוון נתנאל בן צוער? כנגד משה ואהרון, שנתנו שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים. אלים חמישה, עתודים חמישה, כבשים בני שנה חמישה, יש כאן שלוש מינים. יש כאן אלים, עתודים, כבשים. כנגד מה שלוש מינים? כנגד תורה, נביאים וכתובים. כנגד כהנים, לוויים, ישראלים. הוא מופיע פה שלוש פעמים, הספרה חמש. איפה שלוש פעמים? אלים חמישה, עתודים חמישה, כבשים בני שנה חמישה. אז יש לך כאן שלוש חמישיות, אומר רש"י. החמש הראשונה כנגד חמישה חומשי תורה. החמש השנייה כנגד חמש דיברות שבלוח ימין, וחמש נוספות כנגד חמש דיברות שבלוח שמאל. אז אם ככה חמש, שלוש חמישיות, שלושת החמישיות כנגד שלושת המקומות שמופיע חמש. חמישה חמשי תורה, חמש בלוח אחד וחמש בלוח שני. עד כאן דברי רש"י. המדרש הולך עוד קטע אחד. דבר אחר אומר המדרש, בין דיבור לדיבור שהיו כתובים בלוחות, היו פרשיותיה ודקדוקיה של תורה כתובים. אומר המדרש, בלוחות שמשה רבינו קיבל מידיו של הקדוש ברוך הוא, היה כתוב אנוכי השם אלוקיך, וסביב המילה אנוכי השם אלוקיך מופיע כל המצוות מתוך התפריש י"ג שקשורות לאנוכי, שכתוב בתורה לא תחמוד, בין לא תחמוד מלמטה היה מסונף כל התרי"ג מצוות. אלה הדברים שאומר המדרש. אומר המדרש, כהאי דאמר רב חנניה אחי רבי יהושע, ידיו גלילי זהב, אלו שני לוחות הברית שעליהם כתובים באצבע אלוקים. גלילי זהב, מה הגלים הללו בין גל גדול לגל גדול, גלים קטנים, כך בין דיבור ודיבור פרשיותיה של תורה כתובים.
כמו ידיו גלילי זהב, כמו שבין הגלים הגדולים שיש בים באים גלים קטנים, כל דיברה זה גל גדול, אבל בין גל גדול לגל גדול היו גלים קטנים. מה הגלים הקטנים? זה המצוות שמסתרגות מעשרת הדיברות. עד כאן דברי המדרש מופיע בפרשת נוסוי. זה סותר מדרש אחר בשמות רבה, נשאיר את זה עכשיו, לא נתעסק במדרשים, בסתירה ביניהם, מהירים את זה כבר. הראש על התורה, אדוננו הראש, כותב פשט אחר לגמרי, אומר הראש. מאלף דאנוכי עד אשר לרעך תפריש י' ג' אותיות. בעשרת הדיברות מתחיל מאנוכי השם אלוקיך. היא מסתיים במילים לכל אשר לרעך. מאלף עד אשר לרעך יש לך תפריש י' ג' אותיות. אלה הדברים שהוא כותב. תפריש י' ג' אותיות. מה זה בא לומר? ומכאן אסמכת למאן דאמר שהספר תורה שהיה המלך נושא בזרועו לא היה כתוב בו, רק עשרת הדברים בלבד. יש דעה שאומרת שבספר התורה של המלך היו רק עשרת הדיברות. לכאורה המלך לקח את הספר התורה, היה בו מבראשית עד עיני כל ישראל. אומר הראש, יש דעה שאומרת שרק עשרת הדיברות. כולם שואלים, עשרת הדיברות? זה מה שהמלך וקרא בו כל ימי חייו. אומר הראש, למה זה נקרא ספר תורה שלם? משום שמאלף של אנוכי עד אשר לרעך יש לך את כל התרי"ג אותיות. אם אתה רוצה להוסיף לזה את המדרש, גם כלולים בזה כל התרי"ג מצוות. אז למעלה כל התרי"ג מצוות כתובים שם, זה מספיק למלך מה שהמלך צריך להיות איתו. עד כאן דברי הראש. הראש ממשיך ואומר שעשרת הדיברות מכוונים אחד מול השני, כאשר הכוונה בהצמדת הלוחות אחד מול השני, דהיינו, אנוכי מולו תרצח, לא יהיה לך אלוהים אחרים מולו תנאף, כל דיברה שצמודה אחת מול השנייה, יש להם חיבור אחד עם השני, אומר הראש. אנוכי השם אלוקיך כנגד לא תרצח. למה? היות והאדם נבנה בצמוד באותו צלמו של הקדוש ברוך הוא, אם האדם נבנה, אדם נראה כדמותו, כדמותינו, כצלמנו, ברגע שאדם הורג אדם אחר, אז הוא ממעט את דמותו של הקדוש ברוך הוא בעולם. לכן לא תרצח הוא כנגד הנושא של אנוכי השם אלוקיך. הדיברה השנייה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, כנגד לא תחמוד. שהאדם שחומד אישה הוא זונה איתה, אותו דבר אדם שהולך לעבוד עבודה זרה, הוא פנה אל אלוהים אחרים, אז הוא כביכול הלך ועבד דומה לאישה המנאפת. לא תישא, כנגד לא תגנוב. שכל מי שגונב סוף בא לידי שבועת שווא. אדם שגונב יצטרך לומר לו, תגיד גנבת, תגיד לו תישבע, הוא יישבע, הוא יישבע לשקר. אז מילא לכן, לא תגנוב נמצא מול לא תישא. זכור את יום השבת לקדשו כנגד לא תענה, שכל מי שמחלל את השבת מעיד עדות שקר באדון העולם, שלא שבת ביום השביעי, ולכן תקנו, אומר הראש, לומר ויחול ומעומד, כמו עדות דכתיב ועמדו שני אנשים. הדיברה האחרונה, כבד את אביך כנגד לא תחמוד, שכל החומד אשת חברו ובסוף מוליד ממזר, ונמצא שלא מכיר את אביו ולא מכבדו. אז הם אלה, כל אחת שהדיברות, אחת מול השנייה, יש להם חיבור אחת לשנייה. עד כאן דבריו של הראש, מקורם של הדברים במדרש תנחומה בפרשת קורח. עוד י' ב', אומר המדרש, הלוחות היו בהם 613 אותיות, מן אנוכי, א' של אנוכי עד אשר לרעך. כנגד 613 מצוות, וכולם ניתנו למשה בסיני, שבהם חוקים ומשפטים, תורה, משנה, תלמוד והגדה. אלה מקור דברי הראש, מופיע בתנחומה, בפרשת קורח. בא הבן של הראש, בא על הטורים, ואומר, רבותיי, אתם צריכים להבין מה אבא שלי כותב. צריכים להבין את המדרש. המדרש הוא לא כמו שכתוב, צריכים להבין מה כתוב כאן. אם תספרו מאלף של אנוכי עד אשר לרעך, אין לכם 613. יש לכם 620 אותיות, לא 613. אלא מה כותב, מה התכוון אבי הראש, מה כתוב במדרש? מאלף דאנוכי עד ולכל אשר לרעך, אשר לרעך לא נכלל בתוך התרי"ג, אשר לרעך מחוץ לתרי"ג, עד המילה ולכל הלמד האחרונה נכנסת בתרי"ג, אשר לרעך זה מחוץ לתרי"ג, אז יש לך תרי"ג מצוות עד ולכל, אשר לרעך מחוץ לעניין. עד כאן דברי בעל הטורים. אז מה זה אשר לרעך? אומר בעל הטורים, ובזה אתה מצרף עוד שבע אותיות,
כי באשר יש לך שלוש אותיות ולרעך יש לך ארבע, שלוש וארבע ביחד זה שבע, כנגד שבע מצוות בני נוח. אז יש לך 620 עד המילה ולכל, תצרף לזה אשר לרעך עוד שבע, כנגד שבע מצוות בני נוח. כותב הבעל הטורים, וביחד יש לך כאן 620 אותיות. 620 זה ראשי תיבות של כתר, וכתר מצוות יש לנו לומר לך, שאם לומד אדם תורה לשמה, היא כתר לראשו, ואם תומד תורה שלא לשמה, יהפוך את הכתר לקראת. כך כותב בעל הטורים בפרשת השבוע. רבותיי, כל אחד שקורא את הדבר הזה, מיד שואל את עצמו שאלה, והשאלה מתבקשת ונכונה. איך אתה אומר לי שהשבע אותיות הנוספות זה שבע מצוות בני נוח? שבע מצוות בני נוח זה חלק מהתרי"ג. לא תרצח מופיע גם בשבע מצוות בני נוח. לא תנהג מופיע גם בשבע מצוות בני נוח. כל זה נמצא בתוכו. מה חידשת לי? איסור עבר מן החי נמצא גם בתוך התורה הקדושה. אז מה אתה אומר לי שיש תרי"ג מצוות ועוד שבע מצוות בני נוח? אז התשובה על השאלה הזאת פשוטה מאוד. אינו דומה לא תרצח של בני נוח ללא תרצח של יהודי. אצל בן נוח הוא מצווה דבר אחד, לא להרוג את השני, להרוג בפועל, לא להוריד לו את הראש ולא לשרוף אותו. זה הדברים שמצווה בן נוח. איסור על בנת פנים לא נאמר אצל בן נוח. שופך דם האדם באדם, דמו ישפר, שאדם גורם לשני בושה, ופניו הופכות להיות מאדומות ללבנות, הוא מחביר, אומר, אז ירסום קוויאתי חברה, זה לא נחשב אצלו שפיכות דמי. עד הרבה, ילבינו אחד את השני, אם למשל אני יודע מה שר החוץ, איך קוראים לו שם קרי בארצות הברית, ילבין את פניו של אובמה, אני חושב שהוא מאוד מבסוט להלבין את פניו. הוא מחכה לזה כבר הרבה שנים. כל האיסור הוא לא בהלבון הסבונים. כל האיסור הוא ברצח פרופר, רק להרוג אותו. אין איסור של הלבנת פנים. אצל יהודי בלא תרצח יש איסור של הלבון הסבונים. אצל יהודי בלא תרצח אומרים אותם זקנים שרוחצים את ידיהם על העגלה הרופה בנחל. מה הם אומרים? ידינו לא שפכו את הדם הזה ואיננו לא ראו. שואלת הגמרא, וכי תעלה על דעתך שהזקנים שופכי דמים? לא. אז למה הם אומרים את זה? יוצא שאם האדם לא מלווה את השני ולא נותן לו מזונות, זה בכלל שפיכות דמים. יוצא ששבע מצוות בני נוח אלה שבע מצוות שונות לגמרי משבע המצוות שיש ליהודים. אם ככה, יש לנו תשובה גם לדבריו של בעל הטורים. ממשיך בעל הטורים ואומר, ידענו שאותיות יש לנו 620. כמה מילים יש? והמילים הם עקב, קוף עין בית, 172. וזהו שרמז אליעזר בשעה שנתן את התכשיטים לרבקה. בשעה שחתן נותן תכשיטים לקלה, צריך לחשוב איך לחבר את התכשיטים למעמד הר סיני. מה הוא נתן לה? נזם זהב, כמה זה שוקל? בקע משקלו. בקע זה 172. בקע יש 172 אותיות בעשרת הדיברות. הוא נתן לה שני צמידים, כנגד מה? שני צמידים כנגד שתי לוחות הברית. כמה זה שקל? 10 זהב משקלם, כנגד 10 הדיברות. אומר בעל הטורים, בשעה שאליעזר נתן את המתנות לרבקה, למה התורה מציין שלך כמה זה שקל? למה זה נפקמין? למה זה שקל? מעניין אותך מה נתן לה שני צמידים? כשהחתן בא לקלה, נותן לה שני צמידים, אומר, זה שוקל 432 גרם גימטריה. משה, מה? תן לה, אתה לא תן לה. מה זה משנה כמה זה שוקל? למה זה נפקמינה? אם התורה כותבת לך, לא, יש נפקמינה, הנזם שקל בקע. למה בקע? כי בעשרת הדיברות יש קופיים בתיבות. שני צמידים כנגד שני לוחות הברית. 10 זהב כנגד 10 הדיברות. ממשיך הלאה בעל הטורים ואומר, וזהו שנאמר עקב אשר שמע אברהם בקולי. עקב, כמה זה עקב? 172. עקב אשר שמע אברהם בקולי. וזהו שנאמר בשומרם עקב רב. ויצרנה עקב, ועשה תורתך כבר, מורשה קהילת יעקב, תוריד את היוד של יעקב, זה 10 הדיברות, נשאר לך עקב, זה 172 תיבות, בתוך יעקב אבינו. אלה הדברים שכותב בעל הטורים בפרשת השבוע. בא השלה הקדוש, בספרו שני לוחות הברית, בשער האותיות, וכותב שהשבע זה לא שבע מצוות בני נוח. מהשאלה ששאלנו מקודם, שבע מצוות בני נוח לכאורה נמצא בתוך התרי"ג. מה זה השבע? כותב השלה הקדוש כפשוטו, והם כנגד שבע מצוות מדרבנן. ישנם שבע מצוות מדרבנן, תוספת על התרי"ג מצוות, יש לנו שבע מצוות. מה עם השבע המצוות? אז הוא מופיע בראשי תיבות שכולנו מכירים אותם,
נקרא בענן החם. אם תקראו בענן החם, אז תדעו שהיום חם והיה גם ענן, אז בענן החם זה ראשי תיבות של שבע מצוות מדרבנן. איפה הגימטריה שלהם? הבית זה ברכות הנהנין, זה הבית. אחרי זה יש לך ענן, העין זה כנגד עירובין. בעירובין יש לנו שלושה סוגי עירובין. יש עירובי חצרות, עירובי תחומין ועירובי תבשילין, כל זה מדרבנן. הנון הראשון שמופיע זה נטילת ידיים, זה תקנה נוספת מדרבנן. הנון השני זה נר שבת ויום טוב, זה נון, זה גמרנו עם בענן. החם זה כנגד הלל, זה ההי. החת זה חנוכה, הדלקת נרות. והמם זה מגילה. אז יש לנו אחרון לעניין של השבע מצוות מדרבנן, זה מגילת אסתר, היא הסוגרת את הכתר. דרך אגב, במאמר המוסגר, בכל התנ"ך כולו אין מילה שנקראת כתר. אין כתר בכל התנ"ך כולו. לא בדקתי את זה אצל הרב גוגל או במחשב, אבל אני ראיתי באחד הספרים אומר אין מילה כתר, לא מופיע בתנ"ך. מקום אחד מופיע כתר. איפה מופיע? מגילת אסתר. זה המקום היחידי שמופיע מילה כתר. והיות וזה מופיע מילה כתר, המצווה ה-620 שמסיימת את מניין המצוות מדרבנן, היא משלימה את המצוות למניין כתר. כי כתר, מגילת אסתר, זה המקום היחיד שמופיע ככתר, ושם מופיע מצווה שנקראת כתר. טוב, נשאיר את זה פעם, צריכים לדאוג אם באמת זה נכון שאין כתר, אבל הספר הזה ספר מאוד אמין. טוב, מה שנוגע אלינו, אם ככה סיימנו את מערכת המצוות. באה תפארת ישראל ושואל שאלה מאוד יפה. אומר התפארת ישראל, מופיע במשנה האחרונה במסכת אוקצין, אומרת המשנה, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק שי עולמות. רבותיי, שואל התפארת ישראל, למה שי עולמות? למה בדיוק שי עולמות? בדיוק שי 310, מה קרה? מה העניין של 310 עולמות? שאלה ששואל התפארת ישראל, שאבא שלו שאל אותו, כך הוא כותב שם. אז עכשיו השאלה עוד יותר גדולה, אם זה חצי, למה חצי? בקיצור, הוא שואל, מה זה להנחיל הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק שי עולמות? למה שיהיה לנו 5,000 עולמות? מה אכפת לך? מה זה העניין של שי עולמות? אומר התפארת ישראל, אמר לי אבי, כתוב במדרש, מי הקדימני ואשלם? האדם לא יכול לקיים מצוות אלמלא שהקדוש ברוך הוא נותן לו את היכולת לקיים מצוות. אומרים חז"ל, אלמלא נתתי לך בן, לא היית יכול לקיים ברית מילה. אלמלא נתתי לך בן, לא היה לך פדיון הבן. אלמלא לא נתתי לך בית, אז לא יכלת לקבוע מזוזה. אלמלא נתתי לך בית, לא היית מקיים מעקה. יוצא שכל המצוות, כי אתה מקיים אותם, כי חצי אני נותן לך. יוצא שחצי זה של הקדוש ברוך הוא, וחצי מהמצווה זה שלך. אני נותן לך את הבית, ואתה קובע מזוזה. אני נותן לך בית, ואתה קובע מעקה. אני נותן לך ילד, אתה עושה ברית. נותן לך ילד, אתה עושה פדיון הבן. אם ככה, מי הקדימני ואשלם? אני נותן לך כסף, אתה קונה ציצית. אז חצי של הקדוש ברוך הוא. אומר התפארת ישראל, אם יש לנו כתר מצוות שזה 620, חצי שייך לקדוש ברוך הוא, וחצי שייך לאדם. כמה זה חצי מ-620? זה 310. לכן היות ו-310 עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק שי עולמות. שי זה בדיוק חצי מכתר. אלה הדברים שאומר הספר תפארת ישראל, ומופיע בשם אור החיים הקדוש, שאמר שהעניין של החצי זה כנגד יששכר וזבולון. יששכר וזבולון זה חצי חצי, על מילא יש לך שי עולמות, זה שי חצי כנגד אדם שמממן את החזקת התורה. טוב, עד כאן ההקדמה לדברים שאנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד בהם היום. ישנו ספר שנקרא שערי קדושה. בספר שערי קדושה של רב חיים ויטל, פותח רב חיים ויטל ואומר דברים שמקורם בדברי גמרא במסכת מכות. אומרת הגמרא, לאדם יש רמח איברים. אדם מורכב מ-248 איברים, רמח איברים. בזוהר כתוב שלאדם גם יש שסה גידים. גם בשנה ישנם שסה ימים. אז האדם מורכב, אם ניקח את הגמרא, יש רמח איברים,
אם נוסיף לזה דברי הזוהר, יש לנו גם שסה גידים. אנחנו לא יודעים מה הם הרמח, זאת אומרת, יש רשימה של הרמח, מה שאנחנו לא יודעים, מה שכתוב בספרי רבותינו. כתוב במדרש בפרשת כי תצא, אומרים חז"ל, שלאדם יש רמח איברים, והאיברים האלה צועקים בכל יום לאדם, קיים בי את המצוות, אומר המדרש תנחומה בפרשת כי תצא. אמר רב עדה, 248 מצוות עשה יש בתורה כמניין איברים שבאדם, ובכל יום צועקים אל האדם, עשה אותנו שתחיה בזכותנו ותאריך ימים. אותם איברים צועקים לבן אדם מבפנים, בוא תקיים איתי מצווה, תן לי חיים, כי המצוות שאתה מקיים אתה נותן בי חיים. ממשיך המדרש, ו-365 מצוות לא תעשה כמניין ימות החמה, ובכל יום ויום שהחמה זורחת עד שהיא שוקעת, צורחת ואומרת לאדם, גוזרני עליך במי שהגיע ימיך ליום הזה, אל תעבור בי את העבירה הזאת ואל תכריע אותך ואת כל העולם כולו לקו חובה. האיברים של האדם, הגידים של האדם צועקים עליו, אל תעבור בי עבירה, אל תעבור עבירה, אל תגרום לי שאתה תגרום צער לגידים האלה. זה מה שאומר המדרש בפרשת כי תצא. רב חיים ויטל, אם היה לנו זמן היינו עומדים רק על השיעור מתחילתו ועד סופו בדברים של רב חיים ויטל, מי שירצה יעיין בדברים שלו בפנים, אני רק אקרא ממש בקצרה את הדברים שלו. אז כלך ואורך, כמה גדולה רעת האדם בעשותו אחת מכל מצוות השם, שסה מצוות אשר לא תעשנה, או בהימנו מלקיים אחת מרמח מצוות עשה אשר נצטווה בהם לעשותם. נודע אל בעלי מדע כי גוף האדם איננו האדם עצמו מצד הגוף, כי זה נקרא בשר האדם, כמו שכתוב, אור ובשר תלבישני ועצמות וגידים תשוחחני, ועוד כתיב, על בשר אדם לא ייסח, נמצא שהוא האדם הוא הפנימיות, אבל הגוף הוא עניין לבוש אחד להתלבש בו נפש השכלית אשר היא האדם עצמו בעודו בעולם הזה, ואחר הפטירה יופשט מעליו הלבוש הזה והתלבש בלבוש זך ונקי ורוחני, וכמו שכתוב, הסירו הבגדים הצועים ואלבש אותך מחלצות, הוא הנקרא חלוקא דרבנן. וכמו שלבוש גוף האדם יעשה הוא האומן בתבנית איברי הגוף, כן עשה הוא יתברך את הגוף שהוא לבוש הנפש בתכלית דיוקן הנפש ברמח איברים ולהם שסה גידים המקשרים את האיברים, ולהמשיך על ידם הדם וחיות מאיבר אל איבר כדמיון צינורות, ואחר יצירת הגוף נפח בו נפש חיה כלולה מרמח איברים רוחניים ושסה גידים, והתלבשו תוך רמח איברים ושסה גידים של הגוף, ואז פועלים איברי הנפש פעולתן על ידי הכלים שהם איברי הגוף כגרזן ביד החוצב בו. אני אסביר את הדברים של שערי קדושה ממש בקצרה. האדם מורכב מרמח איברים ושסה גידים, אבל הרמח האיברים ושסה גידים הגשמיים, ישנם רמח איברים רוחניים ושסה גידים רוחניים. אומר לנו רב חיים ויטל, פירוש הדבר, כשאדם עושה מצווה באיבר מסוים, הוא נותן חיות לאיבר הזה, וכשבן אדם עובר עבירה בגיד מסוים, הוא עובר עבירה, הוא סותם את הגיד הזה, הוא סותם את הגיד הרוחני ופוצע את האיבר הרוחני. הוא אומר, האיברים הגשמיים נרכבים בקבר, לא נשאר מהם כלום, האיברים הרוחניים עולים איתך למעלה ברמח איברים ושסה גידים, הם עולים איתך למעלה, והם אלה שילבו אותך שם בעולם האמת, הרמח איברים ושסה גידים. אם ככה, אומר לנו רב חיים ויטל, תבין שאם אתה פוגע במצווה מסוימת, אתה בא לעולם הבא חסר איבר. אם אתה עובר עבירה מסוימת, אתה עולה למעלה חסר גיד. הרמח איברים ושסה גידים מכוונים כנגד רמח מצוות עשה ושסה מצוות לא תעשה. רבותיי, בא החופץ חיים בספרו משנה ברורה בתחילת חלק ג', וכמובן שעכשיו ארגון דירשו, ברוך השם, עודדו מאוד מאוד את לימוד המשנה ברורה, ואנחנו מצטרפים לכל אחד ואחד שיכול ליטול חלק בעניין הזה של לימוד המשנה ברורה כל יום על פי סדר מסוים, בתוך כמה שנים גומרים את המשנה ברורה, נבחנים על זה, אפשר להשיג אוצרות עצומים, כמו שאנשים לומדים שני הלכות בכל יום, אדם לומד שני הלכות מתוך המשנה ברורה, יכול להשיג אוצרות של נצח. שמדבר החופץ חיים על מצוות שמירת השבת,
כותב החופץ חיים, אני מקריא את הלשון שלו. וגם צריך לדעת, הרמ"ח מצוות שבתורה שהטיל השם יתברך לזוכרם ולשומרם, וכנגד הרמ"ח איברים שבאדם, וכי היכי שבאיברים נמצא איברים שונים, יש שאין הנשמה תלויה בהם, כמו היד והרגל וכדומה, דאף אם יחסרו, אף שההפסד הוא רב מאוד מאוד, אף על פי כן נקרא רק בשם בעל מום. אם אדם חסר לו יד או חסר לו רגל, הוא יכול לחיות, אף על פי שהוא נקרא בשם בעל מום, אבל הוא יכול לחיות, אבל יש שעל ידי חסרונותיו אינו יכול לחיות על פני תבל, כגון אם חסר לו מוח, או חסר לו לב, או חסר לו כבד, ששם הוא מקור החיים. על כן הוא גם כן בענייני מצוות השם יתברך, שעליהם כתיב אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, ונאמר כי חייך ואורך ימיך ועוד פסוקים הרבה כהנה אמורים לנו, כי עיקר חיי הנפש לעולם הבא תלוי בקיום התורה. יש מצוות שאפילו פשע האדם ועבר עליהם הוא נקרא לעולם הבא רק בשם בעל מום, וגם זה גנאי גדול לנצח. דיידוע מה שכתב רב חיים ויטל בשערי קדושה, וכן הגרה במשלי, והחבלה היא נצח בנפשו, שאותו איבר שפשע בו על רצון השם יתברך, ונמצא שאם לא הניח תפילין, אף אם יקיים את כל המצוות, יהיה כל חייו בעל מום, ונמצא כשיקום לעת התחייה, כל ישראל יעמדו חיים וקיימים בכל עבריהם, והוא יהיה בעל מום ביד השמאלי. בזכות המצווה שאדם לא קיים במצווה הזאת, יחסר לו העבר הזה. ולכן הוא אומר, כל מצווה שאדם מקיים ברמח המצוות, מחיה את האיבר שברמח השייך לו. וכמו שאנחנו אומרים, וחיי עולם נטע בתוכנו. וכיוון שעבר בשעת נפש על המצווה ההיא, אין לו מי שיחיה את העבר ההוא. וכמה יתממר אחר כך האדם ההוא על זה שהכל ידעו את גודל המרתו בדלת המצוות של התפילין. וכן בקאי גבנה, אם יהיה בעל מום בשאר האיברים, על ידי שאר דברים שקלקל, כי מודיעית בתרגום קהלת על הפסוק סוף דבר הכל נשמע, לנו שלבסוף הכל יתפרסם לעיני כל, ועל כן את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. כותב לנו החופץ חיים, כמו שיש עבירות שהן קלות, יש מצוות עבירות שהן חמורות, ועבירות חמורות חסר לו איברים חיוניים. הוא אומר, אם ככה עכשיו תבין, השבת הוא היסוד של האמונה, אם חסר לו משהו בענייני שבת, איזה חיסרון והיעדר של האיברים יהיו לו. כך כותב החופץ חיים, מי שירצה יעיין בדברים שלו, מופיע בהרחבה גדולה, בהקדמה לחלק ג' של המשנה ברורה. הבאנו את הדברים האלה, משום שהחופץ חיים עצמו, בהקדמה לספר נדחי ישראל, מבאר אם זה משנה, והמשנה נמצאת בתחילת פרק ב' באבות, אומר המשנה, אומר החופץ חיים, וזהיר במצווה קלה כבחמורה, שאין אתה יודע מתן שכרה של מצוות. אל תזלזל, לא במצווה קלה ולא במצווה של חמורה. למה? כי אתה לא יודע איזה איבר מכוון כנגד איזה מצווה. ואם אתה מזלזל במצווה, הוא אומר, אתה לא יודע איזה מצווה באיזה איבר אתה פוגע. נראה לך שהמצווה הזאת היא מצווה קלה. אולי היא מכוונת ללבלב, אם חס וחלילה אין לך לבלב, אז אין לך בכלל מערכת חיסון, אין לך כל המערכת המטבולית שלך לא טובה. לכן הוא אומר, אומרת לנו המשנה, וזהיר במצווה קלה כבחמורה, שהיא אתה יודע, אתה לא יודע, אם הקדוש ברוך הוא נותן תפריט, ואומר מה כנגד מה, היית יודע, אבל אתה לא יודע מה כנגד מה. אם אתה לא יודע מה כנגד מה, אל תזלזל בשום מצווה, וזהיר במצווה קלה כבחמורה. אלה הדברים שכותב החופץ חיים, מופיע בהקדמה לספר נדחי ישראל בהגעה למטה. לאחר כל ההקדמה הזאת, רבותיי, הייתי רוצה ללכת לעוד נקודה אחת. בהנחת תפילין ובהתעטפות בציצית, אומרים בנוסח שמופיע לפני הנחת תפילין ולפני ההתעטפות בציצית, יש שאי רצון. אי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתהיה חשובה מצוות הנחת תפילין, או אומרים את זה גם בציצית, כאילו קיימתיה בכל פרטיה ודקדוקיה וכוונותיה ותרייג מצוות התלויים באמן סלע. רבותיי, מה זאת אומרת? אתה מקיים מצווה כלולים בכל התרייג מצוות? אם אתה אומר שכל מצווה מכוונת לכל איבר, יש רמח איברים ושסה גידים. אם אדם ביטל מצווה, הוא פגע באיבר, הוא עבר עבירה, הוא פגע בגיד, אז מה אתה אומר לי שאני מניח תפילין? אני מניח תפילין והמצווה הזאת תחשב כאילו קיימתי אותה בכל פרטיה ודקדוקיה ותרייג מצוות התלויים בה. איזה תרייג מצוות? תלוי בה רק איבר אחד, לא כל התרייג מצוות?
אומר לנו החופץ חיים, אם החסרתי מצווה אחת, אתה תקום לתחיית המתים בלי יד, כי לא הנחת תפילין. אז מה זה תרי"ג מצוות הקשורים בה? אומר הספר הלקח והליבור, בפרשת בו, שהוא שאל את השאלה הזאת את אבא שלו. אבא שלו הוא בא לאור גדליה, רב גדליה שור. הוא אמר לו תשובה נפלאה ביותר. כל מצווה יש לה מאפיין, שכל התרי"ג מצוות לומדים מהמצווה הזאת. לכל מצווה מהתרי"ג מצוות יש דבר שמייחד אותה, וממנה צריכים ללמוד את כל התרי"ג מצוות. ניקח שתי דוגמאות. מצוות תפילין. מה המוטו של מצוות תפילין? אומרים חז"ל, המצווה של התפילין נועדה לשדר את העניין של וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. אדם שמניח תפילין על הראש, רואים את זה כולם ומפחדים. הנה, שם שמיים נמצא לבן אדם על הראש. אומר החתם סופר, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בראשית זה גימטריה תרי"ג שין. אם אתה מוציא את המילה, את האות שין מבראשית, נשאר לך גימטריה של תרי"ג. פשוט מאוד. תרי"ג, הוא אומר, התרי"ג של שין. מה זה תרי"ג של שין? אומר החתם סופר דבר נפלא. כותב התרגום, כותב שיחה בעל הטורים, ספר דברים, פרשה כ"ח, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. על מה זה נאמר? השין שיש על התפילין משני הצדדים. איך כותבים שין? שין יוד נון. כך כותבים שין. שין יוד נון זה ראשי תיבות. שם הוויה נקרא. על התפילין שם השם נקרא עליך. האות שין שיש על התפילין מסמלת את העניין הזה ששם השם נקרא עליך. אומר אם ככה הספר אור גדליה, כל המצוות התלויות בתפילין, מה אנחנו לומדים מתפילין? שכל מצווה צריך לראות ששם השם נקרא עליך. בזה שאתה מתעטב בציצית, בזה שאתה לוקח ארבע מינים, בזה שאתה קובע מזוזה בפתחך, בזה שאתה עושה מצוות צדקה, בזה שאתה מסיים שילוח הכאן, מה צריך להיות מכל התרי"ג? מהמצווה של תפילין לומדים את כל התרי"ג מצוות הכלואים בה. מה זה תלויים בה? כמו שבתפילין לומדים כי שם השם נקרא עליך, ככה לומדים בכל התרי"ג מצוות שאתה מקיים אותם, ששם השם יקרא עליך. אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. בא האלשיך הקדוש בפסוק האחרון של ספר קהלת, סוף דבר הכל נשמע את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור כי זה כל האדם. שואל האלשיך שאלה עצומה, מה כתוב בפסוק הזה, סוף דבר הכל נשמע את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור? בא הפסוק הזה ואומר לנו, רבותיי, צריכים לקיים רמ"ח מצוות תעשה ושעשה מצוות לא תעשה. זה הפסוק. סוף דבר התכלית של האדם בעולם הזה, מה התכלית? התכלית היא דבר אחד, את האלוקים ירא זה מצוות לא תעשה, ואת מצוותיו שמור זה מצוות תעשה, כי זה כל האדם. התכלית הוא תרי"ג מצוות. שואל השייך הקדוש, אומר, אני לא מבין, איך אדם יכול לקיים את רמ"ח מצוות תעשה ושעשה מצוות לא תעשה? אם אתה אומר סוף דבר הכל נשמע את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור כי זה התכלית, איך הוא יכול לקיים את כל התרי"ג? למה הוא לא יכול לקיים את כל התרי"ג? כי הוא לא כהן והוא לא לוי והוא לא אישה והוא לא מלך והוא לא בסנהדרין, הוא שום דבר. אז איך הוא יכול לקיים איתם? אם אתה אומר שכל התכלית, סוף דבר התכלית של האדם, מהי? רמ"ח מצוות תעשה ושעשה לא תעשה, איך אתה יכול לקיים אותם? יש מצוות שנאמרו למי? אך ורק לכהנים. אתה לא כהן, אתה ישראל. איך יכול הכהן לקיים מצוות פדיון הבן? הוא בכלל לא יכול לקיים את המצווה הזאת. אז אין לך מציאות כזאת שתבוא למעלה שלם באיברים. אם אמרנו שאדם עולה למעלה, האיברים שלו מכוונים כנגד אותה מצוות שהוא קיים, ואם חסרות לו מצוות, אומר החופץ חיים, הוא יבוא בעל מום לעולם הבא. שואל אלשיך הקדוש, אתה בעל מום? איך אתה יכול לקיים את המצווה? אתה עולה למעלה, מחוסר איברים. שאלתו של אלשיך הקדוש. האלשיך הקדוש הולך בתשובה מאוד רחוקה. הוא מדבר שהאדם יכול להגיע לזה על ידי גלגולים. שבן אדם מתגלגל כמה פעמים עד שהוא מגיע לתיקון. דבריו של האלשיך הקדוש צריכים ביור.
השאלה, התשובה המרכזית, כתובה באור החיים הקדוש. האור החיים הקדוש בפרשת פקודי עונה לנו את התשובה לשאלה הזאת, לפחות בחלק אחד, לפני שאני אלך לעוד תשובה. כותב האור החיים הקדוש, פרק למתת פסוק למתבית, ותחל כל עבודת משכן אוהל מועד, ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה השם את משה, כן עשו. שואל האור החיים הקדוש, איך אתה יכול לומר ויעשו בני ישראל? מי עבד במשכן? בצלאל בן אורי בן חור, ואיתו כמה וכמה אומנים. מה אתה אומר לי ויעשו בני ישראל? בני ישראל עשו? מי עשה? בצלאל היה אחראי, וכמה אומנים עשו? מה אתה אומר ויעשו בני ישראל? והגם אומר האור החיים הקדוש, שלא עשו אלא בצלאל וחכמי לב, שלוחו של אדם כמותו, וכאילו כל ישראל עשו. והגם שלא מצינו שעשה בצלאל אלא במאמר השם, והם לא שלחו, אף על פי כן הסכימו עליו. עוד נראה, כותב כאן האור החיים הקדוש, פשט נפלא, עוד נראה, כי כאן עשה הכתוב מחברת הכללות בקיום התורה, והראה כי בני ישראל יזכו זה לזה, והתורה ניתנה להתקיים בכללות ישראל. כל אחד יעשה היכולת שבידו ויזכו זה לזה. ואולי כי לזה רמז באומרו, ואהבת לרעך כמוך. פירוש, לצד שהוא כמותך, כי בשלמה ייטיב לו, ובאמצעותו אתה משלים שלמותך, ואם כן אינו אחר, אלא אתה בעצמך, כאחד מחלקך. ובזה מצאנו נחת רוח, אומר האור החיים הקדוש, כי השם ציווה תרי"ג מצוות, ומן הנמנע שימצא אדם אחד שישנו בקיום כולם, אין אפשרות לקיים את כל המצוות. למה? וזה לך עוד, כהן ולוי וישראל ונשים, יש מצוות עשה בכהנים שאין מציאות לישראל לעשותם, ויש מצוות לישראל שאינם בכהנים, וכן בלווים וכן בנשים. ומה מציאות יש ליחיד לקיימם להשלים תיקון לרמח איבריו ושסה גידיו? אם אתה אומר שהוא עולה למעלה ברמח איברים ושסה גידים רק אם הוא קיים את המצוות, אין לך בן אדם אחד שעולה שלם למעלה. אומר לנו החיים הקדוש, אלא מה? אלא ודאי שתתקיים התורה במחברת היכללות של אחד עם השני, ויזכו זה מזה. והוא מה שאמר הכתוב כאן, ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה השם, כי נא לכולם יחד מעשה כולם, הגם שהם הביאו הנדבה, ומהם עשו חלק מלאכה, כולם עשו ביחד. ולפי שכולם עשו ביחד, נחשב הדבר, ויעשו בני ישראל. אלה הדברים שאומר האור החיים הקדוש, הוא בעצם מתרץ לנו את שאלת האלשיך הקדוש, איך אפשר לקיים את כל התרי"ג מצוות. בא המשך חוכמה, בפרשת השבוע שלנו, ואומר המשך חוכמה דבר נפלא. במעמד הר סיני עשה הקדוש ברוך הוא חימום לליבותיהם של ישראל, שנאמר בפסוק ויחן שם ישראל כנגד ההר, ומחזל ויחן לא כתוב ויחנו, מלמד שהיו כאיש אחד בלב אחד. כתוב ויחן שם ישראל נגד ההר, ויחן ולא ויחנו, כאיש אחד בלב אחד. בשביל מה עשה את זה הקדוש ברוך הוא? כאיש אחד בלב אחד. אומר המשך חוכמה, נתן הקדוש ברוך הוא את התורה ואמר להם, רבותיי, עשרת הדיברות כוללת תרי"ג מצוות. זה לא רק עשרת הדיברות, בכל דיברה ודיברה מסתרגים ממנה תרי"ג מצוות, ואתם חייבים לקיים תרי"ג מצוות. איך? על ידי שתקיימו גם מצוות של כהנים וגם מצוות של לוויים וגם מצוות של נשים וגם של מלך וגם של סנהדרין. איך תקיים את זה? ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד. אם כולנו חטיבה אחת במעמד הר סיני וכולנו נחשבים ליחידה אחת, אם כולנו יחידה אחת, אנחנו יכולים לבוא ולקיים את המצוות. כי מה שהכהן מקיים, הוא מקיים בשבילי. מה שהלוי מקיים, מקיים בשבילי. מה שאני מקיים, אני מקיים בשבילו. מה שהאישה מקיימת, היא מקיימת בשבילי. יוצא שכולם ביחד, בויחן שם ישראל כנגד ההר, כולם ביחד מביאים לתיקון הזה של קיום התרי"ג מצוות. אלה דבריו של המשך חוכמה. ממשיך המשך חוכמה ואומר, אבל הוא אומר יש עוד אפשרות. מה האפשרות הנוספת? אם אדם לומד את אותם הלכות, אם אדם לומד את ההלכות של כהנים, כמו שכתוב בגמרא בסוף מסכת מנחות, כל העוסק בתורת חטאת כאילו יקריב חטאת, כל העוסק בתורת עולה כאילו יקריב עולה. אם אתה עוסק בתורה הזו, מעלה עליך כתוב שמה? כאילו קיימת את המצוות האלה. אז יש לך אפשרות לקיים את המצוות האלה על ידי שאתה עוסק בהם. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, רבותיי, חשבתי לומר בדרך הדרוש. עוד לא מצאתי את זה כתוב, לכן אני פוחד לומר. כותב לנו בעל הטורים, איפה מסתיימים התרי"ג מצוות? הם מסתיימים במילה בחול, אשר לרעך זה תוספת.
מה זה אשר לרעך? כותב הראש כנגד שבע מצוות נינוח. אומר האלשך לא כנגד שבע מצוות דרבנן. על פי מה שכתוב כאן ברוח חיים הקדוש, על פי מה שכותב המשר חומה, זה פשוט מאוד. משתיימת התורה במילה ולכל. ישאל אדם את עצמו, ולכל? איך אני יכול לקבל את כל המצוות כולם? הרי יש מצוות ששייכות לכהן, ויש ללוי, ויש לאישה, ויש למלך. אומרת התורה, אשר לרעך. אם תצרף גם את הרע שלך, תכניס גם את החבר שלך בתוך קיום המצוות, אז יש לך את התרי"ג מצוות. תרי"ג מצוות לא יכול להיות רק לך. זה מסתיים ולכל. איך נגיע לזה? אומרת התורה, אם תצרף אשר לרעך, תצרף גם את החבר שלך בפנים. אם החבר שלך יצטרף בפנים, יש לך תרי"ג מצוות. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הגענו לשאלה שלנו בפתיחה. לשמה היה הקדוש ברוך הוא צריך לתקן את אבריהם של ישראל? אי אפשר לבוא למעמד הר סיני מחוסרי עבר. למה צריכים לבוא כולם? כולם, רובם של עם ישראל, אומר המדרש, הגיעו נכים למעמד הר סיני. אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא נותן תורה לנכים. למה? אני אתקן את כולם. הייתה לו מחשבה, אולי הוא ידחה את זה במאה שנה. אומר, לא, ימתינו מאה שנה, חבל. שלח מלאכים וריפא אותם. הגדמים גדמו להם רגליים, הקטעים צמחו ידיים, החרשים נפתחו להם האוזניים, העברים פתחו להם עיניים. הקדוש ברוך הוא הפך כל סדרי בראשית. למה? אומר הספר דיברות צבי דבר נפלא ביותר. כי הקדוש ברוך הוא אם היה נותן את המצוות למחוסרי איברים, יכלו בני אדם לומר, אני כבר לא נמצא בתרי"ג מצוות. למה לא נמצא בתרי"ג מצוות? כי אם חסר לי רגל, אני לא יכול לקיים מצווה של עלייה לרגל. אם חסר לי עין, אני גם לא יכול לקיים את המצווה של ייראה כל זכוכה. מי שבא לראות, צריך לראות. אז גם זה חסר לי. באותו רגע שאתה נותן לו מחוסר ידיים, התפילין אין לו. אם כל המצוות מכוונות כנגד רמח מצוות עשה, וכל ההגידים מכוונים כנגד לא תעשה, אילו היה מחוסר להם עבר, מה היה קורה? מחוסר עבר, אז חסר להם בבניין הרוחני שלהם. למה חסר בבניין הרוחני? אמרנו כבר שאין בניין גשמי בלי בניין רוחני. פירוש הדבר אומר לנו השערי קדושה לרב חיים ויטל. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, ברא בו רמח איברים ושסה גידים, אבל הם מכוונים כנגד מי? הם מכוונים כנגד איברים וגידים רוחניים. לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא לפני מעמד הר סיני? הלך ואת כל החולים ריפא אותם, את כל אלה שהיו מחוסרי עבר תיקל להם את האיברים, כדי להביא אותם לשמות הנדרשת לקראת מעמד הר סיני. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אולי ואולי אפשר להשתמש בדברים שכתב הרב אלישיב זכר צדיק לברכה. הוא כתב בספרו שבכל שנה ושנה בחג השבועות, בשעה שקוראים בתורה את מעמד הר סיני, יש לבן אדם כוחות ואפשרויות לתקן איברים פגומים. למה? כי ברגע שאדם מגיע לחג השבועות, ולפני מעמד הר סיני הגיעו כולם נכים, ומה עשה הקדוש ברוך הוא לפני מעמד הר סיני? שלח מלאכים שירפאו אותם. בכל שנה ושנה כשמתחדש חג השבועות, ומגיעים לשלמות הרוחנית בחג השבועות, אמר רב אלישיב, כל אדם שיש לו חיסרון עבר, ולאו דווקא חיסרון עבר גשמי, אם הוא יודע שיש לו איבר מסוים שנפגע בעבירה מסוימת, הוא לא קיים מצוות עשה, אז הרמח איברים נפגעו. אבל הלא תעשה, אז הגידים נפגעו. אדם כזה מגיע לחג השבועות, מה הוא עושה? הוא מגיע לחג השבועות, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, כשם שבמעמד ההוא ריפאת את כל החולים, והעברים נפתחו והפיקחים והחרשים נפתחו, ואותו דבר הגדמים נבראו להם איברים, כך ריבונו של עולם, אתה יכול לבצע גם עכשיו בכל שנה ושנה. הרב אלישיב כתב את זה על מעמד הר סיני, הוא כתב את זה על חג השבועות. אולי כפי שכתוב בסתירת בספרי החסידות, כתוב שהקריאה מעוררת הזמן, כתוב בכמה וכמה ספרי חסידות, תלמידי הבעל שם טוב זכותו תגן עלינו, כתוב שחרשת בו מעוררת מחדש את חג הפסח, פרשת בשלח מעוררת מחדש את קריאת ים סוף, שביעי של פסח, פרשת יתרו מעוררת מחדש את העניין של חג השבועות. ברגע שבן אדם נקרא בפרשת השבוע ויודע מה שאמרו חז"ל, שאיבריהם של ישראל תוקנו במעמד הזה, כך כולנו יכולים לנצל את הקריאה של פרשת השבוע, לבקש מהקדוש ברוך הוא שישלים את הרמח איברינו ושסה גידינו, עד שנזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.